פרשת השבוע, פרשת ויקל פקודי. משה רבינו בתחילת הפרשה מקיל את כל הדת בני ישראל ומצווה אותם על מלאכת המשכן. חכמינו לומדים, ורש"י מביא את זה בפירושו על התורה, שהקלת עם ישראל הייתה למוחרת יום הכיפורים שירד משה מהר סיני. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, סלחתי כדבריך. והנה למחרת היום, משה רבינו מצווה את בני ישראל על מלאכת המשכן. רמז עמוק יש לנו בזה. יום הכיפורים הוא היום שאדם דומה למלאך. לא אוכלים, לא שותים. כמו שאמר הרב הצדיק, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, יום הכיפורים, מי רוצה בכלל לאכול? זה יום בו אנחנו דומים למלאכים. עבודת השם נבחנת בעיקר למחרת יום הכיפורים, בחיי היום יום. עלינו לבצע את הרצון האלוקי ולהמשיך את הקדושת היום ואת הקדושה הנשמתית המתגלית ביום הכיפורים בחיי היום יום לאחר יום הכיפורים. וזה על ידי שאדם אוסף את רכושו, את כוחותיו, את מעשיו, דיבוריו ומחשבותיו, לעשות אותם משכן לא יתברך. וכפי שהפסוק מספר בהמשך הפרשה, וייצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה. גם מתי שמשה רבינו סיים את דבריו, ובני ישראל יצאו ממעמד העקל שהיה דווקא למחרת יום הכיפורים, ברגע המבחן הם יצאו, אבל עדיין הם היו מלפני משה. כלומר, הנוכחות של משה רבינו, שהוא נשיא ישראל נשמה דאצילות, והוא מלמד את עם ישראל לדרך השם, הוא מגלה להם את דרכי השם, ובעיקר הוא מחדיר בהם אמונת השם בפנימיות, שעם ישראל יצאו מלפני משה, הם היו חדורים באותו רגש אלוקי פנימי שמשה רבינו הנחיל להם והדריך אותם איך לעשות את המשכן בחיי היום.